איבר אחרון. 69 פחות 4. אז אני יכול להתחיל מ-69, וכל הזמן אני אוריד 4. עוד יותר יפה, אני אחסוך לי קצת עבודה. 65, 61, 57, 53. ואני יכול עוד להמשיך לרדת, אבל מיותר. אה, צריך עוד אחד. 1, 2, 3, 4, 5, למה? כמה ביקשו? אה, צודק. 49. בעיקרון היא יורדת עוד. כן, בסדר. אז אני רוצה את סכום ששת האחרונים. קחו מחשבון תעשו. אז כמה זה יצא? הסכום הזה זה סעיף ג' 354. תגבה אותו. כן. כן. גם מהר. אוקיי, איך את כל התרגיל הזה, זה נכון? זה מגובה? איך אני את כל התרגיל הזה מרמה לגמרי, אבל זה מקרה פרטי, התרגיל הזה לרמות? אני יכול להגיד ככה. אומרים לי שהאיבר השלישי זה 17, זה האיבר השלישי, והידי הוא 4. אז מי האיבר הבא אחרי 17? 21, 25, 29, 33, 37, 40, 43, 46, 49, ואני יכול ככה להמשיך. כאילו כל אחד בלי בכלל לעשות את זה. בלי כל לעשות את זה. ומה לי, מי לפני 17 מגיע? 14. די הוא 4 אמרנו. 13. אז 13, ומי לפני 13? 9. אז הנה, כבר תפסתי את האיבר הראשון. אז כי זה האיבר השלישי, אז זה האיבר הראשון. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, 10, 11, 12, 53, 57, 61, 65, 69. בואו נראה אם ספרנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. אה, 17. לא, 16. אה, 16. לא יכול להיות. איך זה קרה לנו? דילגנו על איזה מישהו? או שאני פה פישלתי? כל הזמן גדלתי ב-4. אוף, פה אני פישלתי. 7 ועוד 4 זה 41. 41 ועוד 4, 45. 49. אוף, אני פספסתי מישהו. צריך להיזהר פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. אז אני, הנה, רק מלצייר את זה, אני כבר יודע לענות לך על הכל. שאלו מי זה האיבר במקום ה-11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אופ, זה האיבר במקום ה-11. יצא לנו את זה מחישוב. מי האיבר במקום האחרון? 69. מה סכום 5, 6 את האחרונים? 1, 2, 3, 4, 5, 6. בדיוק מה שיצא לנו פה כשהלכנו ככה. אז זה קצת יותר אלגנטי, ללא ספק, כי זה כאילו הבנה של הנוסחה. זה ברמה הכי פשוט... פשוט לספור. אז בשלוש יחידות אתם יכולים להגיע למצבים שאתם פשוט סופרים, אתם עוקפים את בכלל את החומר הזה. 4 ו-5 יחידות מן הסתם לא יהיה את האופציות האלה, אבל פה יהיה את האופציות האלה. אז יש לכם גיבוי, או שתעבדו עם הנוסחה, אם יש לכם קצת זמן, תגבו את עצמכם עם זה. יאללה, אנחנו נחים, אחרי הפסקה הולכים לנוסחה שנייה.